ככה חברים, רציתי לדבר איתכם היום, לראות, לעשות סרטון קצר, כי חיפשתי ביוטיוב, גם בפורומים בארצות הברית, ולא ממש מצאתי מידע על זה, טויוטה היילנדר, מ-19 או 20 עד 22 נכון לעכשיו, הדגם הפשוט שמגיע בארץ, גם הדגם הזה גם מגיע בחול, דגם פשוט, בלי תאורה בדלתות, בלי כל האקססור של התאורה בחוץ. הקיט הזה הוזמן מאלי, כמו שאפשר לראות הוא עלה משהו כמו 80 שקל בערך, הוא לארבע דלתות, דלת אחת כבר התקנתי, אני אראה לכם איך מתקינים את זה. בקיט מגיע ככה, מתאם לעצמת חשמל, פיקוד דלת לבורר המצבים של החלון ולכל הדלת בעצם, זה מתחבר ביניהם. ויש פה יציאה לחשמל לפלסטיקים של הידית. מה אפשר להגיד? איכות בנייה כמו של סינים, אין פה משהו מיוחד, זה עובד, לא מרצד, צריך להיות עדינים עם זה. כבלים כאלה פשוטים, פלוס מינוס. פה כמו שניתן לראות, תאורה כחולה עדינה. מגיעים ארבע כאלה. זה נראה לי גם בקיט הגיע החולצים האלה של הדלתות, של הפלסטיקים, וזהו. בוא נלך לאוטו, אני אראה לך איך מרכיבים את זה, מפרקים את זה, קלי קלות, כל אחד יכול לעשות את זה. אז ככה, דלת של היילנדר, 20 עד 22, 23 כרגע, שזה נכון להיום. ההתקנה של החתיכות שצילמתי, שהזמנתי מאלי אקספרס, מגיעות פה בעצם, בשקע הזה. פותחים את המכסה הזה, מרימים מפה את כל הפלטה של הרמת שמשות, אני אראה לכם איך משחררים את זה ואני אראה לכם איך מחברים את זה. אז ככה, כמו שאמרתי וראיתם, פה יש לנו את החיבור, הפלסטיק שלו יושב ככה, יש לו פה את כל הפינים שנכנסים, יש לו שתי קליפסים, צריך לשים לב שהם הם נשארים ולא נשברים, אם הם נשברים, פלסטיק מתחיל לרקד, לעשות רעשים. זה מגיע ככה, ופה מתנתק מאוד פשוט. החלק השני שפירקתי, זה המכסה פה, מזיזים את הידית פתיחה, תוקעים פה חתיכת ברזל, ומושכים וזה יוצא החוצה. עכשיו, מבחינת ההתקנה, המפצל הזה שמתחבר פה בעצם ליציאה המקורית. מתחבר לפה, מתאים כמו המקורי, נכנס לפה ומורדים את זה למטה. זה נכנס לפיקוד של החלון וזה אנחנו משאירים את זה פה למעלה. עכשיו אנחנו פותחים את זה ומשחילים את הכבל דרך אחד הקוביות שפה, למצוא פתח ולהשחיל אותו למטה. נכנסתי דרך התא האמצעי, אפשר לראות את ההבדל שיש פה את המגרעת של התאורה עצמה, שזה משהו שאין במקורי, כאילו בסטוק שזה מגיע. קראתי את הכבל לפה, מחברים את הכבל הזה לחיבור הזה, את זה רגיל לפיקוד של החלון וזה. סוויץ'. ויש לנו תאורה כחולה עדינה. אני אראה איך עושים את זה בלי חברות הסיפור, לא קודם קשה. מה שזה פה אותו דבר, הפלסטיק הזה של הידית. אז פה יש לנו קובייה כזו, אותו סיפור, נראים את זה מפה. I don't wanna deal.